אנשי פרסום, מנהלי חברות ואנשי תקשורת נפגשו בתחילת השבוע. לא מדובר בכנס שיווקי או התאספות מקצועית, אלא באירוע שכולו כיף עם הילדים. העיתון בשבע וערוץ 7 הזמינו לאתר מיני ישראל את הגופים, איתם עובדים בשגרה, לאירוע שהיה בהחלט יציאה מהשגרה. ומה בתוכנית? סיור באתר מיני ישראל המרשים, וההצגה בעקבות האריה על רבי אריה לוין, הצגה מאת תיאטרון אספקלריה, שריתקה את כל הילדים וגם את ההורים. זה אירוע לפתיחת הקיץ שהזמנו בו הרבה מאוד חברים מהמשפחה שלנו, משרדי הפרסום והלקוחות שמפרסמים בעיתון בשבע ובערוץ 7 לאורך כל השנה. אנחנו הזמנו אותם יחד עם בני המשפחות שלהם, עם הילדים, עם הנכדים, לעשות אירוע של כיף משפחתי לכולם ביחד. יישר כוח לדודו סעדה, לכל צוות בשבע, אירוע יפה מאוד, מאורגן לתפארת, כל הכבוד. אירוע פנטסטי, בעצם אירוע שמייצג את כל הקוראים של בשבע, על כל הגוונים, על כל המשתמע מכך, וזה משהו מאחד. אנחנו פה כולם חוגגים, מכל הגילאים, מהילדים הקטנים ביותר עד הגדולים ביותר. הרימו משהו מאוד יפה, המשפחות עם ילדיהם ובעליהם מדברים בעד עצמם, אנחנו מאוד מאוד נהנים. כמו תמיד בשבע משפחה גדולה ועושה אירועים, מפיקה אירועים ברמה גבוהה שאתה מרגיש בהם בבית, נהנה לכל המשפחה, גם הילדים, גם המבוגרים, וזה רק מראה עד כמה שהעיתון הזה מתייחס בכבוד וברצינות לכל הלקוחות שלו, לכל המפרסמים שלו, וזה מעלתם הגדולה. משפחת הציבור הדתי-לאומי היא משפחה אחת רחבה, גדולה, ענפה, ואנחנו מה שניסינו לעשות היום זה לרכז אותם ולתת להם קצת כמה שעות של פן. בשבע לאחרונה מרימים את נס הייחוד של כל המשפחה הדתית באירועים, במפגשים חברתיים. אני חושב שזה הדבר הכי נחוץ היום, מכיוון שאנחנו קצת התפוררנו, ואני שמח מאוד שבשבע מחזקים את הנקודה הזאת ושמו עליה דגש לאחרונה. ממש חגיגה, גם לפגוש חברים, גם לראות מקום יפה, מזג אוויר נהדר, הצגות, אירועים. הלוואי שעוד מערכות מדיה ועיתונים ילמדו מהם ויספקו לנו בילויים מסוג כזה במהלך החופש. ואני אשתף פעולה בכל אירוע כזה, ואני בטוח שגם כל האחרים באים לא רק בגלל מה שאתם נותנים פה, אלא בגלל המעטפת הכלכלית של החיבור בין כולנו. זה מחזק אותנו כלפי חוץ, כלפי אחד השני. טוב מאוד שזה קורה. זה רק ערוץ 7 מסוגל לעשות את זה, לחשוב גם על אנשים, גם לציבור, גם על הרוח, גם על החומר. זה, איך אומרים, תקשורת במיטבה.